ממי, את זוכרת לעשות ביטוח לרכב? אני לא מאמינה שאתה מפילה עליי את התיק הזה. אה, אז את מפילה את זה עליי. אני לא מפילה את זה עליך, זה פשוט, את כל הזמן מפילה. איזה זוגיונים. מסכנים, הביטוח עוד יהרוס להם את הזוגיות. איזה יהרוס, קלוט קלוט את אחיך. מה אתה עושה? זה לא הזמן לשחק באייפון. הנה אתם, נכנסים, נחליקים. הופ, מברוק, יש לך ביטוח. ביטוח ישיר בסמארטפון? חייבים לספר להם. איך סיוני. הלו, גברת. משוגל. למה לעשות סיפור מביטוח? מהיום עושים ביטוח בסמארטפון. מצטרפים לביטוח ישיר באתר הסלולרי ונהנים מהנחה של לפחות 20% בביטוח המקיף לרכב.